אז בוקר טוב לכל אלה שמסבירים לנו כבר חודשים שהפגנות על קיום בחירות בזמן מלחמה הם למען החטופים, וכעת נלחמים נגד פיטורי שר ביטחון בזמן מלחמה, כי הם פוגעים בחטופים. אתם מבינים שזה פחות אמין, נכון? גם ההפגנות נגד גדעון סער פחות אמינות, בעיקר כשתמכתם בו כשהפנה עורף לימין. נזכיר, סער היה ונשאר סדין אדום מאז שחבר לשמאל, הקים ממשלה בחסות האחים המוסלמים, וכמובן, על ראש שמחתנו את היועמ"שית מאידך בימין. צריכים להקשיב טוב טוב לקולות מתנגדי הממשלה שנרשים מהזזת גלנט, ובטח לאמריקנים שהודיעו שהאיש האחראי בממשלה בדרך הביתה. אחראי למה? לאינטרסים האמריקנים? אין ספק שהזזת שר ביטחון בזמן מלחמה אינה אידיאלית, אבל גם שר ביטחון שחותר תחת ראש ממשלה בזמן מלחמה זה פחות אידיאלי. מכיוון שלמיטב ידיעתי, לראש ממשלה במדינה דמוקרטית יש סמכויות, מותר לו, כמה מפתיע, גם לפטר שר ביטחון מהסיבה הפשוטה שהוא ראש ממשלה. ולעניין גדעון סער, הוא יצטרך לעבוד מאוד קשה כדי לזכות מחדש באמון המחנה הלאומי. אחת הדרכים, אגב, גדעון, היא לספר לנו מה אתה מתכוון ומה אתה חושב שצריך לעשות עם גלי בערב מיארה.